שלום רב לכם וברוכים הבאים לאצטדיון גרונדמן ברמת השרון. משחק אחרון של הליגה הלאומית כאן, מחזור מספר 36 ואחרון לעונת 23-24. ואנחנו עם משחק שיכול להיות כיפי, משחק לפרוטוקול. בואו נראה עכשיו את ההתקפה הראשונה הזאת של רמת השרון. כדור של יונתן לוי לגמרי לא רע, אבל לא מספיק טוב. הנה המתפרצת של קריית שמונה לאורך כל הדרך, בילאל שאין לגיא בן לולו, לא, הוא הולך לבד, הוא עדיין שאין עם הראל, איזה שער! 1-0 קריית שמונה, רועי הראל! דגו הוא מאוד מאוד דינמי, הוא מכניס כדור טוב לבן לולו! איזו הצלה! אבל מרדכי עושה את ה-2-0! קפטן יאיר מרדכי! הנה חטיפה של לבנת, מזיו, לבנת מול השער, כן! רמת השרון חוזרת משום מקום ל-2-1 עם ניב לבנת. עם סטפן משיג את הכדור לעממי שמשחיל אותו. 3-1, והנה סטפן כל הדרך לשער. 4-1, כן, זה יהיה 4-1. 4-1 עם השער הזה, השער של, האם זה רועי זיקרי? השופט מציץ בשעון ומסיים את המשחק הזה, שאפשר לומר עליו שני דברים. אחד, רמת השרון 1, קריית שמונה 4, סיומת יפה מאוד של העונה של האלופה והעולה לליגת העל, קריית שמונה. ועוד דבר שאפשר לומר, לפחות את הבידור קיבלנו. אכן, כדורגל שהיה קליל יותר ונעים יותר ומעניין ועם שערים. תודה רבה לכם.